ההתלבטות בשיאה, לעבוד או לישון אולי, כי זה מה שכולם רוצים. הכל בסדר, סיימתי לעבוד, מעכשיו אין לי כוח לאור עוד שיגעונות של אנשים משוגעים. ולמרות הכל אני שורדת גם לבד. אולי די מבגש, כי אין לי אף אחד, אין לי אף אחד, אין לי אף אחד, אין לי אף אחד שיגיד הכל בסדר, תשכחי מזה כמו תמיד, נעבור את הכל, נבנה לנו בית, תצא גם חופשה, נצא שוב לשקים משפחה כמו שצריך, הכל כדי להיות מאושרים. אין לי אף אחד, אין לי אף אחד, רק יגיד הכל בסדר, תשכחי מזה כמו תמיד, נעבור את הכל, תצא גם חופשה, נצא שוב לשקים משפחה ומה שצריך, הכל כדי להיות מאושרים. שלישי, פגשתי את קרין, כלום לא השתנה, צריך לקחת אופטלגין. היא לא מפסיקה לדבר ושוב מתחילה לתחקר איך בעבודה ומה שלומה אורי. יש חבר או שאת מעדיפה את הלבד, אין לי אף אחד, אין לי אף אחד, אין לי אף אחד שיגיד הכל בסדר, תשכחי מזה כמו תמיד, נעבור את הכל בית, תצא גם חשוב לשייט כמו שצריך, לא כדי להיות